שלום, תודה שהצטרפתם אלינו. שמי אירנה בן יקר, אני שותפה ואחראית על תחום ESG בדלויט ישראל. כשאנחנו מדברים על ESG, אנחנו מתייחסים לקיימות סביבתית, אחריות חברתית ואחריות תאגידית, שכל חברה חייבת לאמץ לעצמה. כשהתחלנו לעסוק בתחום הזה לפני כ-10 שנים, לא ידענו שהגל הגדול של הפעילות הזאת יגיע לסיוע דווקא בתקופת הקורונה, ולכן כשהיום אנחנו מציגים לכם את הנושא, אנחנו מתייחסים לטרנדים הכי עדכניים והכי משמעותיים שקורים בעולם ובארץ, וכאן אנחנו גם לספר לכם על פרויקטים משמעותיים שאנחנו מלווים, על case studies, ויהיה מעניין. תודה שהצטרפתם אלינו, נועם. שלום לצופים ולצופות בבית, שמי נועם תלוורד, אני מנהלת את פרקטיקת הייעוץ לאחריות תאגידית בדלויט ישראל, וכל הפאנל הזה, ביחד עם כמובן הפעילות שלנו בכלל, יוצאת מאיזושהי נקודת הנחה לא טריוויאלית בכלל, שאחריות תאגידית היא כלי לכל דבר כדי לייצר ROI מאוד מאוד ברור לחברה. אנחנו מדברים פה על השקעה עסקית, שאם ארגון ישכיל ליישם אותה באופן נכון, הוא יכול להשיג תשואה משמעותית בכל מיני רבדים. אנחנו נדון בזה היום בהרחבה, ובעצם בדרכים שבהן אפשר להשתמש באחריות תאגידית, על מנת בכלל להתפתח ולצמוח כארגון, וכמובן להתאים את עצמכם לעידן החדש שאחרי הקורונה. אז אנחנו, לפני שבעצם הגענו לכאן, אנחנו שאלנו את מגוון הלקוחות שלנו, הארגונים הגדולים במשק, מה מעניין אותם לדעת, על מה מעניין אותם שאנחנו נדבר. קיבלנו כל מיני שאלות, ואנחנו נציג אותם היום כאן בפניכם, וכמובן נשתדל לענות עליהם. אז אירנה, בואי נתחיל ממש מהבייסיק. מהי בעצם אחריות תאגידית? אחריות תאגידית היא בעצם סט של פעולות שכל תאגיד עושה על מנת לפעול לטובת האינטרסים של מחזיקי העניין שלו. מדוע הוא עושה את זה? מכיוון שתקשורת אפקטיבית עם אותם מחזיקי עניין עוזרת לתאגיד להגיע ליעדים האסטרטגיים שלו, וזה לגמרי לא רק לעשות טוב, אלא ממש השתלבות בתוך האסטרטגיה של הארגון בפעילות השוטפת שלו, ואנחנו מאמינים שהתקשורת הזאת תעזור לארגון לא רק ברגעים קריטיים כשהוא מתמודד עם משבר לדוגמה, אלא גם ממש כחלק מהפעילות השוטפת שלו להשגת היעדים העסקיים. כשאנחנו מדברים על ESG, אנחנו מתייחסים למעשה לשלושה עולמות תוכן. עולם התוכן הראשון הוא קיימות סביבתית או E-Environmental, ובעולם הזה אנחנו מדברים על הממשק שהתאגיד מקיים עם הסביבה, עד כמה בפעילות שלו הוא פוגע או לא פוגע, או משמר או מקדם את הסביבה, וסביבה היא לגמרי אחד ממחזיקי העניין של כל תאגיד. התחום השני הוא התחום החברתי, social. בתחום הזה החברה למעשה מקדמת בפעילותה את הפיתוח הכלכלי-חברתי של הקהילות שבהן היא פועלת. הקהילות האלה כוללות גם את הקהילות החיצוניות, וכמובן גם את ההון האנושי של החברה. הנדבך השלישי שבו אנחנו עוסקים הוא ה-G, ה-Governance, והוא למעשה מתייחס לכלל הפעולות שמאפשרות להוציא לפועל את האסטרטגיה באופן אפקטיבי. הוא כולל ממשקים בין האורגנים השונים של החברה, הוא כולל את הממשקים שהארגון מקיים עם רגולטורים, עם משקיעים, עם כל מה שבעצם מאפשר, כל התהליכים שמאפשרים לו להתקדם וליישם את האסטרטגיה שלו ולהתקדם לעבר היעדים שלו. מדהים. ולמי חשובה אחריות תאגידית? אז אחריות תאגידית, בעצם כשאנחנו מדברים על אחריות תאגידית, אנחנו מדברים על מכלול מחזיקי העניין שהארגון פועל בקרבם, וזה האקוסיסטם שהארגון פועל בתוכה. כשאנחנו מדברים על מחזיקי העניין, אנחנו מתייחסים ללקוחות, אנחנו מתייחסים לספקים, אנחנו מתייחסים לרגולטורים, אנחנו מתייחסים לסביבה, לציבור, לעובדי החברה ולהרבה אחרים שלמעשה משפיעים ומושפעים מפעילות הארגון. אז אם אנחנו רוצים בעצם קצת להיכנס טיפה יותר לעומק של מה המשמעות של כל מחזיק עניין כזה, אז נסתכל לדוגמה על מחזיק עניין שנקרא משקיעים. משקיע הוא אולי מהמחזיקי עניין הוותיקים והמשמעותיים ביותר שלפני עולם ה-ESG, נקרא לזה ככה, נהגו כמעט ורק להתייחס אליו. בעצם כל חברה הסתכלה על המשקיעים שלה ואמרה איך אני
מגביר את התשואה למשקיעים שלי, איך אני מביא תשואה הכי גבוהה על ההשקעה שהשקיעו בי. היום, כשהמשקיעים מסתכלים על החברות, הם מסתכלים דרך פריזמה לגמרי אחרת. המשקיעים מסתכלים על החברה ורוצים לדעת שהיא לא רק תביא תשואה בחמש השנים הקרובות וגם לא בעשר, אלא הם רוצים לוודא שההשקעה הזאת לא רק תחזיק מעמד, אלא גם תשגשג במאה השנים הקרובות. מספיק להסתכל על אינדקס MSCI, שהוא אחד מהסושיאל אינדקסים המשמעותיים ביותר, ולראות שרק ברבעון הראשון של 2020, הוא הראה ביצועים טובים יותר מהאינדקסים הסטנדרטיים והכלכליים, נקרא להם הרגילים. חשוב להכיר גם שמשקיעים כגון בנקים, בנקים אירופאים, בנקים בינלאומיים, כגון בנק EBRD או World Bank, כשהם מסתכלים על ההשקעות שלהם ומשקיעים הרבה בתשתיות ובמדינות שונות בעולם, הם בעצם מסתכלים תמיד, כבר מספר שנים, דרך ההסתכלות של ביצועי הארגון בעולמות של E, S ו-G, מכיוון שהם מבינים שהכסף שלהם נמצא בידיים בטוחות יותר, כאשר המדדים האלה למעשה נמדדים ומנוהלים בכל חברה. ענקית ההשקעות BlackRock מוציאה כל שנה מכתב לכל החברות שבהן היא משקיעה, ובו היא משקפת את הראייה שלה לגבי ESG, וכל החברות היום שBlackRock משקיעה בהן, בעצם נמדדות על ידה דרך ביצועי ESG, וכך גם החלטות שלה לגבי ההשקעות בחברות כאלה ואחרות מתבססות לגמרי על הסטנדרטים האלה. ובלקרוק אגב היא לא היחידה, זאת אומרת משקיעים רבים מכל מיני סוגים בוחנים את ההשקעות שלהם בפריזמה נוספת, בנקודת מבט של עולמות ה-ESG, שבעצם מאפשרת להשקעות שלהם להיות השקעות אחראיות, כאלה שלוקחות בחשבון שיקולים סביבתיים, חברתיים ושיקולי ממשל תאגידי בעת קבלת ההחלטה על השקעה. תודה. נעבור ללקוחות, שזה גם אין ספק שלכל חברה לקוחותיה הם מחזיק עניין משמעותי ביותר, והלקוחות של היום בעצם מסתכלים הן על מוצרים והן על שירותים של החברות העסקיות, דרך המשקפיים של ESG. השתנה העולם שבו רק המחיר שיחק, היום בעצם הצרכן כשהוא נכנס לסופר או רוכש איזשהו שירות מחברה, הרבה יותר חשוב לו אם אותה חברה מקדמת, לדוגמה, מטרות חברתיות כלכליות, או לכל הפחות לא פוגעת באוכלוסיות שונות. כשהלקוחות מסתכלים על המוצרים והשירותים, אנחנו בעיקר מדברים על לקוחות בני דור ה-Y וה-Z, אנחנו לומדים שכ-60% מבני הדורות האלה בעצם מחשיבים את מדדי ה-ESG כמדדים המשמעותיים ביותר שלפיהם הם בוחרים מאיזה חברה לרכוש את השירותים או המוצרים. ולמדנו גם ממחקרים נוספים שכ-30% ממוניטין החברה נובע בעצם מהתפיסה שלה כבעלת אחריות תאגידית or doing good, ובעצם בכך המשמעות של תפיסת המשקיעים לגבי החברות, סליחה, תפיסת הלקוחות לגבי החברות שמהם הם קונים. באופן כללי אנחנו יכולים לראות שהעדפות הצרכניות משתנות מעת לעת, והגיע העידן ה-ESG, הגיע העידן של אחריות תאגידית. לקוחות מדורות ה-Y וה-Z שמים על זה דגש מיוחד, וככל שהם הופכים להיות נתח יותר משמעותי מהשוק, אנחנו רואים את האימפקט של זה הולך וגדל. ונעבור לאולי מחזיק עניין המשמעותי ביותר, והוא העובדים של הארגון. גם כאן השפעת בני דורות ה-Y וה-Z משפיעה לחלוטין באופן מאוד משמעותי על המוניטין שלנו כמעסיקים. והיום כשאותם אנשים צעירים, כשהם בוחרים איפה ללכת לעבוד, למעשה הם מסתכלים קודם כל באתר החברה, הם מסתכלים על המדדים של קידום סביבתי ואחריות חברתית, וחשוב להם מאוד לבחור את המעסיק שלהם בין היתר דרך העיניים האלה.
העובדים בכלל, גם כשהם עובדים בתוך ארגון, אחרי שהם בחרו אותו בזכות הפרמטרים האלה בין היתר, גם כשהם עובדים בתוך ארגון, הם לא מפסיקים למדוד אותו דרך ההסתכלות שלהם על אותם פרמטרים. חשוב להם לדעת שזה ארגון שפועל לא רק למטרות הרווח של בעליו, אלא גם הוא משפיע באופן מיטבי על הקהילות שבהן הוא פועל. אפשר להגיד שבמובן מסוים העובדים הופכים להיות קהל יעד משל עצמו, וכל נושא מותג המעביד תופס משנה חשיבות מוגבר בתקופה האחרונה. זה נכון במיוחד בתעשיות שבהן יש דרישה לעובדים איכותיים וקושי להשיג את אותם עובדים, והשוק בעצם הופך להיות שוק מורכב, שבו גם לעובדים יש העדפות, וארגונים צריכים למשוך אותם אליהם ביותר מדרך אחת. עכשיו אני רוצה לשאול אותך שאלה, נועם. אז שואלים אותנו הרבה, למה בעצם לעסוק באחריות תאגידית? איזה ערך כלכלי אמיתי הדבר הזה מביא, אם בכלל? שאלה מעולה שחוזרת על עצמה כמעט בכל חברה גדולה שמתעסקת בנושא, ואולי באמת נדבר על אחריות תאגידית כהשקעה עסקית, אבל אולי לפני שניגש לזה, נדבר קצת ברקע על מה זה בכלל ערך כלכלי, ומהו ערך חברתי ואיך הם מתקשרים. אז הערך החברתי עבר איזושהי אבולוציה. התחלנו בלראות ערך כלכלי שהיה גדול ומשמעותי ובפוקוס של חברות, וערך חברתי שהיה קטן לצידו, נפרד ממנו, והרבה פעמים לא ממש קשור אליו. במרוצת השנים ראינו שינוי בדבר הזה. הערך החברתי הלך וצמח, אבל הייתה תפיסה שהוא בא על חשבון הערך הכלכלי. כאילו שהיית יכול לעשות או טוב או כסף. וזה לא ממש נכון. היום אנחנו מבינים מה שאפשר אולי כבר לדבר עליו בפה מלא, שערך כלכלי וערך חברתי למעשה הולכים יד ביד. הם שניהם מתעצמים וגדלים ככל שהם פועלים יחדיו, וחברה שתשכיל למנף את הפעילות שלה כדי לייצר ערך משותף, פעם אחת לעצמה עם ערך כלכלי מוגבר, ופעם שנייה למחזיקי העניין שלה כדי לקדם מטרות חברתיות וסביבתיות אגב, רק תרוויח מזה. הערך החברתי המשולב בעצם מייצר יתרון משמעותי לחברות. פעם אחת הפעילות שלה נופכת להיות סקיילבילית. once אני עושה משהו שהוא גם טוב מבחינה כלכלית, אבל גם יש לו ערך חברתי אדיר, הסקיילביליות של הפעילות שלי מתאפשרת. בפעם השנייה, יש פה עניין של האיכות שלה לטווח ארוך. היכולת לקיים פעילות עסקית לאורך זמן, תלויה בין היתר, ביכולת לנהל מערכת יחסים פוריה ונכונה עם האקוסיסטם של הארגון, כפי שאירנה הזכירה קודם. והערך החברתי שהולך לצד הערך הכלכלי, מאפשר את זה. ולבסוף, הדדיות. היכולת של ארגון לנהל מערכות יחסים משמעותיות עם מחזיקי העניין שלו, רק הולכת וצומחת ככל שהערך החברתי ביד ביד עם הערך הכלכלי. אז בואו נדבר רגע על הערך הכלכלי. אם פעם היה נהוג לחשוב שאנחנו מדברים רק על כסף בבנק, על איזושהי הכנסה שאנחנו יכולים לצבור ולהתפאר ובסוף השנה אל מול המשקיעים שלנו, היום אנחנו יודעים שלערך כלכלי יש הרבה יותר מצורה אחת. ערך כלכלי יכול להיות מתורגם הרבה פעמים מחברות פרקות, מפעילויות רגילות של החברה, לפעילויות שוטפות, שאנחנו רואים אותן לאורך השנים, רק הולכות ומתפתחות. בין אם זה שימור לקוחות, בין אם זה שימור וגיוס עובדים שהוא קל יותר, אם זה המותג והמוניטין של החברה. כל אלו, ככל שאני מאפשרת לפתח אותם בצורה הטובה ביותר, אני יכולה גם לחסוך עלויות מצד אחד, וגם כמובן להגדיל את ההכנסות שלי מהצד השני. זה עד כדי כך פשוט. היכולת בסופו של דבר לקחת פרמטרים עסקיים לחלוטין, פעילויות עסקיות רגילות מהיום-יום, ולתרגם אותם לרווח או חיסכון, היא מאוד מאוד פשוטה כשרק יודעים איפה להסתכל. אז נועם, אם אני רוצה לשאול אותך, איפה בעצם האמירה שהכל בעולם העסקי מתורגם לתשואה על השקעה, פוגשת את האחריות התאגידית? אפשר להגיד שהאחריות התאגידית מקושרת לארבעה פרמטרים משמעותיים, שמאפשרים לה להיות באמת באמת השקעה עסקית. הרי איך אנחנו נגדיר השקעה עסקית איכותית? אנחנו נגיד פעם אחת שהיא מייצרת לי רווחיות משמעותית, אנחנו נדבר על זה שהיא ודאית עד כמה שניתן, שום דבר לא ודאי בחיים, אבל שרמות הסיכון בהן יחסית נמוכות, נדבר על יציבות לאורך זמן, אנחנו נרצה לראות השקעה שהיא קונסיסטנטית, ולבסוף, פרמטר מאוד משמעותי של השנים האחרונות, פופולריות. מעניין אותנו מה מחזיקי העניין שלנו חושבים על הפעילות שלנו. אחריות תאגידית מקושרת לכל אחד מהפרמטרים האלה, ואפשר קצת להרחיב על זה עכשיו. אז בואו נתחיל בלדבר על אחריות תאגידית ורווחיות. דיברנו קודם על היכולת לייצר ערך משותף, על היכולת לייצר פעם אחת ערך כלכלי, ממש הכנסות לחברה, ולהגדיל את הפעילות שלה, לאפשר לה לסגשג ולצמוח, לצבור יתרון תחרותי, ומהצד השני, על היכולת לייצר ערך משמעותי למחזיקי העניין שלה, ולקדם מטרות חברתיות וסביבתיות באופן בר קיימה.
אנחנו יכולים לראות מגוון דוגמאות לזה, מהשנה האחרונה במיוחד, אבל לא רק. ערך משותף זה פרקטיקה שהיא ותיקה כמובן באירופה בעיקר וגם בארצות הברית באופן מסוים, ובישראל אנחנו רואים ניצנים שלה בשנים האחרונות ומקווים לראות עוד ועוד כאלו. אפשר לדבר למשל, אני מבין הדוגמאות שמוצגות פה על המסך, אני אוכל לדבר למשל על דוגמה אחת שהיא ממש ככה חדשה מהתקופה האחרונה, של חברת ביטוח שבחרה לעודד התנהגויות חיוביות יותר בקרב קהל המבוטחים שלה, על ידי זה שהיא בעצם אפשרה לנהגים צעירים להשתמש באפליקציה, יישומון שהיא פיתחה, שמאפשר להם בעצם לשחק סוג של משחק. ככל שאני נוהגת בטוח יותר, אני מרוויחה יותר נקודות, וכך אני גם, זה מעודד אותי לנהוג בטוח יותר, אבל גם חברת הביטוח מרוויחה מזה. היא מצידה יכולה להציע פרמיה טובה יותר למבוטחים שלה, ובכך למשוך קהל אליה, ומהצד השני יש פחות תאונות שהיא תצטרך לחסות עליהן, כי ההתנהגות הנכונה יותר בכביש, תתרגם בסופו של דבר לערך ביטוחי נכון יותר עבורה. זה בעצם מחייב כל חברה להסתכל לטווח קצת יותר ארוך מהשנה הקרובה על הרווחיות שלה, ולמעשה להגיד איזה תשואה אני משיג, אבל לא רק בטווח הקצר של כאן ועכשיו והשנה הזאת, אלא איך אני יוצר לעצמי ארגון בר קיימה להרבה שנים קדימה. וההסתכלות הזאת צריך לתרגל אותה. בהחלט. אפשר להגיד שהיא ממש שינוי התנהגות שנדרש בקרב החברות. בהחלט, בהחלט. ערך משותף יכול להיות מיידי מצד אחד, אבל הוא בהחלט יכול וצריך להיות גם ארוך טווח. בואו נדבר על אחריות תאגידית וודאות. בסופו של דבר, זה הכל קשור לניהול סיכונים. יש מגוון סיכונים שיכולים לנבוא מהתנהגות קלוקלת של ארגון, שבוחר לא להתייחס לסביבה שבה הוא מתקיים. בין אם אנחנו מדברים על סיכוני מוניטין, שהופכים להיות משמעותיים ויותר ויותר בשנים האחרונות, וארגונים הופכים להיות רגישים אליהם עם הזמן, בין אם אנחנו מדברים על סיכונים שקשורים במשאבי האנוש שלנו, והזכרנו קודם הרי שהאחריות תאגידית יכולה להיות מקושרת באופן ישיר ליכולת שלנו לגייס, לשמר ולפתח כוח אדם איכותי בארגון. בין אם מדובר על סיכוני אקלים וסביבה, נושא שהופך להיות משמעותי יותר במגזר הפיננסי בשנים האחרונות, וככל שאנחנו נשכיל להסתכל עליו ככזה, שיכול להיות מקושר באופן ישיר לתשואה של ארגונים פיננסיים, ככל שכמובן ניהול הסיכונים נכון יותר, מה ייטב גם לנו וכמובן גם לסביבה. וכמובן נדבר על סיכוני אתיקה וממשל, שהם סיכונים ותיקים שאנחנו רגילים להסתכל עליהם, אבל הרבה פעמים ה-G ב-ESG נוטה להישכח, ולא פחות חשוב לשים גם עליה דגש, כי בסופו של דבר מנגנוני ניהול איכותיים של ארגון, מנגנוני ממשל איתנים, יאפשרו לארגון להתקיים לאורך זמן בצורה שהיא שקופה ואתית. אפרופו ניהול סיכונים, אנחנו בעצם רואים בשנים האחרונות לא מעט התפתחויות רגולטוריות בעולם הזה, בעיקר במגזר הפיננסי, לפחות עכשיו, כשהרגולטור דורש מגופים פיננסיים למעשה להסתכל גם הוא על השיקולים האלה, מכיוון שהוא מאמין שחברה שלא תנהל באופן אפקטיבי את הפרמטרים האלה, ובנק שלא ייקח בחשבון שחברה שלא מתנהלת כך, בעצם יפגשו את עצמם מתישהו בתספורת הבאה של בעלי המניות. לגמרי. זה כמובן מתקשר לסוגיית ההשקעות האחריות שדיברנו עליה קודם, ואפשר לקחת את זה כמובן לעוד מגזרים. בואו נדבר על אחריות תאגידית ויציבות. השקעה באחריות תאגידית יכולה להבטיח שהארגון יוכל להתקיים לאורך זמן, כמובן בהינתן תנאים מסוימים. ככל שהארגון יותר פועל לייצר ערך משותף עם מחזיקי העניין שלו, יש יותר סיכוי שהם ירצו להמשיך להיות איתו בקשר. זה עניין די פשוט, לא? זאת אומרת, היכולת שלנו לראות את הארגון מנהל מערכות יחסים משמעותיות והדדיות עם הקבוצות מחזיקי העניין השונות, תאפשר לו בסופו של דבר לייצב את הפעילות שלו ולקיים אותה לאורך זמן. כמובן, תקשורת אפקטיבית היא מרכיב חשוב נוסף בהקשר הזה. ככל שארגון פועל מהמקום האחראי והשקוף, מנהל תקשורת ישירה, כנה, פתוחה וכמובן הדדית, כמו שאמרתי קודם, עם מחזיקי העניין של הארגון, יש יותר סיכוי שהוא יוכל לקדם גם את המטרות החברתיות והסביבתיות שהוא שואף לקדם, אבל גם כמובן את האינטרס העסקי שלו. בסופו של דבר, ארגון צריך את מחזיקי העניין כדי להתקדם. בין אם אלו העובדים, הלקוחות, הספקים, כמובן שהמוסדות האחרים שהוא בא איתם בקשר, יכולים להיות מאוד מאוד משמעותיים, אגב, בטח בתקופה של התאוששות ממשבר הקורונה. שם הארגון צריך כמה שיותר להישען על מחזיקי העניין שלו, לסמוך על הנאמנות שלהם, להיות מסוגל לנהל איתם מערכת יחסים ארוכת טווח, ובהקשר הזה גם להקנות להם ביטחון. משבר הקורונה היה מטלטל עבור כולנו.
כמובן שעובדים רבים נפגעו, לקוחות רבים בעצם לא יכלו להמשיך להתקשר עם הארגונים שאיתם הם התקשרו בעבר, וככל שהארגון יוכל יותר לתת ביטחון למחזיקי העניין השונים שלו, לעמוד בהתחייבויות שלו, לאפשר את ההמשך של הפעילות שלו, כך גם הוא לאורך זמן יוכל להיות יותר בר קיימה. את יודעת, המון ארגונים חוששים מהתקשורת הפתוחה הזאת. בעצם, לאורך שנים הארגונים התרגלו לדבר עם מחזיקי העניין שלהם רק ששואלים אותם, רק שפונים אליהם. אם לא פנית אליי, אני לא, אל תדבר איתי. והיום בעצם התפקיד של מנהל התקשורת בארגון, ומי שבעצם אמון על התקשורת עם מחזיקי עניין, זה תפקיד מורכב, זה תפקיד ניהולי בכיר מאוד, מכיוון שהיכולת של אותו בעל תפקיד לתמרן, לפעול לפי גם מתודולוגיה מסודרת של עם מי אני מדבר, למה אני מדבר, מה האינטרסים של אותם מחזיקי עניין, מה זה תורם לי, ואיך אני יכול לקדם את אותה קבוצת מחזיקי עניין כחלק מהפעילות שלי, זה בעצם היום מה שצריך להוביל את התקשורת הזאת, ופחות אם לא פנו אליי, אני יושב בשקט ואני מחכה שישאלו אותי. לגמרי, מה שמוביל אותנו לנקודה הבאה של אחריות תאגידית ופופולריות, איך לא? היום בעידן של רשתות חברתיות, בעידן של זרימת מידע וכמובן ביזור של הכוח לדעת ולקבל החלטות עצמאיות, אנחנו רואים יותר ויותר את החשיבות של אחריות תאגידית ככלי של הארגון להיות פופולרי בעיני מחזיקי העניין שלו. הדבר הזה הוא חשוב במיוחד כי אנחנו יודעים שהמוניטין והמותג של החברה הוא מאוד מאוד משמעותי עבורה. אנחנו יודעים שהתקשורת הפתוחה והכנה שאותה הזכרנו קודם יכולה להיות קר פורה לשיתופי פעולה, כמובן, בהינתן המודל העסקי של הארגון, עם בעלי עניין של הארגון, ולהפוך אותו לשם דבר בקהילה, בין אם זה הלקוחות שלו ובין אם זה העובדים, ואת האמת שגם אם זה הציבור הרחב. בסופו של דבר, ארגון שיודע שהוא נשען על איזשהו קרדיט שהוא צבר, על איזשהו אשראי, או בוא נקרא לזה רישיון חברתי לפעול, בסופו של דבר יוכל להיות יותר ויותר בנוחות עם איך שהוא פועל, ולאורך זמן להבטיח את הפעילות שלו. ולכן ההשקעה באחריות תאגידית היא למעשה השקעה עסקית גם במותג ובמוניטין של החברה לאורך זמן, וביכולת שלו לפעול מול מחזיקי העניין שלו. אז אנחנו נעבור לשאלה הבאה, שמדברת על ESG, מה שנקרא בפוקוס. שאל אותנו לקוח גדול מאוד, האם קיימות סביבתית, אחריות חברתית וממשל תאגידי, הידועים בכינויים ESG, באמת מקושרים לביצועים כלכליים? בואי נראה הוכחות. אז מספיק להסתכל על מדד MSCI בהשוואה למדד אחר, נקרא לזה רגיל, כלכלי רגיל, כדי לראות שאותו מדד שמבוסס על ביצועי חברות שמנהלות ESG, בעצם מוביל לאורך שנים. זה לא עניין של שנה האחרונה או השפעת קורונה, בעצם ניתן לראות על הגרף שהוא מוביל מאז 1999, הוא מעל המדד הכלכלי שמדרג חברות לפי ביצועים עסקיים בלבד. ואגב, גם אם הוא לא תמיד היה משמעותית מעל, הוא אף פעם לא היה מתחת. נכון. כלומר, שימו לב שאנחנו רואים באופן קונסיסטנטי שהאינדקס החברתי יגבור על S&P 500 ברמת הביצועים לאורך השנים באופן סיסטמטי. יש פה איזושהי אולי דיספליי של, של הכוח ממש, של הדבר הזה. ממש, מתמטי לחלוטין. כן, שיכול לייצר בעצם איזושהי תמונת מצב מאוד מעניינת על הביצועים הכלכליים שמקושרים באופן ישיר לפעילות בעולמות האחריות התאגידית. נכון, ובנוסף, כמובן שהקורונה והמשבר של השנה האחרונה היה קטליזטור מאוד מאוד משמעותי לכל הנושא של השקעות אחראיות. מה זה בעצם השקעה אחראית? זאת השקעה שמתחשבת בביצועי ESG, שאותה מי שמקבל את ההחלטות לגבי אותן השקעות, בעצם מסתכל על מדדי ESG כחלק מתמהיל הנתונים שהוא מסתכל עליהם. עברו הזמנים שבהם חישבו את התשואה להשקעה ואמרו, יופי, אני מחזיר אותה בחמש שנים, מצוין, בעוד חמש שנים אני אמכור את החברה. היום בעצם כל משקיע שפוי, מסתכל על הביצועים האלה ואומר, אני רוצה להשקיע באופן אחראי. אנחנו תכף נראה מגמות, נכון? אנחנו תכף נראה גם מה קורה בישראל בהקשר לכך. בנוסף לזה, מעניין מאוד להסתכל על בעצם מספר החיפושים בגוגל, שבהם מסתכלים על
ESG, עולמות ESG, רק E, רק S, ומה הקשר של זה בעצם לביצועים של החברה. זה נתון מדהים. הגרף הזה מצביע על כך שיש עלייה אקספוננציאלית, מטורפת, במודעות של הציבור לנושא הזה, ובעצם מי אם לא דוקטור גוגל מראה לנו על ההתעניינות בנושא ועד כמה הנושא הזה משמעותי ומשפיע על קבלת ההחלטות. לגמרי. היכולת בסופו של דבר לראות את ההתעניינות של מחזיקי העניין השונים של הארגון שהזכרנו אותם קודם בהרחבה, היא עדות חותכת בין היתר ליכולת שלנו לצפות עד כמה הנושא הזה הולך להיות משמעותי בשוק בשנים הקרובות. כן. אז אם אנחנו רוצים קצת לדבר על מגמות עולמיות, אז בהחלט חשוב לדבר על ציפיות מחזיקי העניין, עליהם הרחבנו קודם לכן, ואותם מחזיקי העניין זה גם הציבור הכללי שבעצם לפעמים הוא לקוח, לפעמים הוא משקיע, לפעמים הוא עובד של אותם חברות, והציפיות של מחזיקי העניין בעולם הן לגמרי אחרות מאלה שהיו, מחברות כמובן, לגמרי שונות מאלה שהיו לפני מספר שנים. מגמה נוספת זה גופי מימון בינלאומיים. כפי שהזכרתי קודם, בעצם אנחנו מדברים על גופים שמממנים את פעילות החברות, בעיקר חברות התשתיות, גם חברות ממשלתיות וציבוריות, גם כאלה שמממנים ממשלות ומדינות, והם כבר לא משקיעים את הכסף שלהם סתם. הם לא רוצים לתת מימון לאותם חברות שהממשל שלהם מוטל בספק. בפרויקטים שעשינו בשנים האחרונות נחשפנו עד כמה עמוקה הדאגה של אותם גופים מממנים להתנהלות של החברה מבפנים. בעולם הישן אותם מממנים לא יכלו להגיע לחברות ובעצם לבחון איך זה מתנהל. זה היה קצת כמו חתול בשק, קצת איזושהי קופסה שחורה. היום הם לא מתביישים לכלול דרישות לעמידה בפרמטרים של ES ו-G בתוך חוזה הלוואות. כלומר, כבר במועד שניתנת ההלוואה, דואגים אותם מממנים לדרוש מהחברות, למעשה לא רק לעמוד באותם קריטריונים של התנהלות אתית, לדוגמה, של ממשל תאגידי תקין, של השפעה שלהם החיובית על הסביבה והקהילה, אלא הם דואגים גם לשמור לעצמם את הזכות לבדוק את אותן חברות ולהיות מעורבות ממש בפרויקטים יחד עם היועצים ולבחון איך החברה פועלת מבפנים. זה וואו, זה מהפכה, זה משהו שלא היה קיים לפני מספר שנים. עצם העובדה שזה הופך להיות תנאי לקבלת ההלוואה, כלומר ארגון מבין, אם אני רוצה לקבל מימון משמעותי, אם אני רוצה להיות מסוגל לייצר איזושהי פעילות שלא הייתה כאן קודם, אני חייב לעמוד בפרמטרים האלו והאלו. זה נותן איזשהו פוקוס מבחוץ לתוך החברה על נושא ה-ESG. לגמרי. והפורום הכלכלי בדבוס, שכבר לפני שנה בעצם שם על האג'נדה שלו בתחילת שנת 2020, קצת לפני פרוץ משבר הקורונה, את נושא האקלים ואת נושא ה-ESG באופן ספציפי, ובעצם כל הפורום השנתי החשוב הזה, שהוא פורום כלכלי, מגיעות אליו חברות עסקיות, מגיעים אליו נציגי מדינות, עסק בהשפעה של ESG על ביצועי החברות, ולא רק שהוא עסק בכך, אלא הוא גם הגדיר קווים מנחים שבקרוב מאוד יהיו מחייבות לכל חברה. אז נכון שבאותו פורום התחייבו 160 חברות מובילות בעולם להתחיל לדווח בעצם Integrated Reporting, שמדבר לא רק על ביצועים הכספיים שלהם כמו שהם נהגו עד עכשיו, אלא למעשה על ביצועי ESG לגמרי כחלק מהדוח התקופתי השנתי, ולא רחוק היום שזה יגיע גם לישראל. ולראיה, בישראל כבר השנה רשות לניירות ערך עסקה בנושא, ובעצם פנתה לציבור בבחינה של הנושא הזה, פנתה לחברות, קיבלה תגובות, עובדת על הנושא הזה, ולא רחוק היום להערכתי שכל חברה תצטרך למעשה לדווח על הביצועים שלה, גם ב-E, גם ב-S וגם ב-G, והדברים האלה יהפכו להיות לגמרי שגרה. בעוד שסוגיית הדיווח היא סוגיה שנשמעת אולי טכנית, בסוף דיווח אמור לשקף עשייה. וחברות שלא ישכילו לפתח את עולמות הקיימות הסביבתית, האחריות החברתית והממשל התאגידי שלהם, לרמה שהן יהיו גאות לדווח עליהם, שהם ירצו לשקף למחזיקי העניין שלהם, מה קורה בתוך החברה בהקשר הזה.
פשוט נשארו מאחור. אנחנו רואים שהרגולטור מאותת בכל מיני כיוונים, אפשר לראות לדוגמה את הפיקוח על שוק ההון, שלאחרונה מי שעוקב ככה אחר החדשות, הוציא איזושהי טיוטת חוזר שמדברת על הצורך של מוסדיים, משקיעים מוסדיים בישראל, לגבש מדיניות השקעות אחראיות. הדבר הזה הוא לא רק רעידת אדמה במובן הזה שהוא מחייב את שוק ההשקעות המוסדיות בישראל לפעול אקטיבית בתחום, אבל הוא מוטט לכל החברות הציבוריות בישראל. מעתה תיבחנו לא רק על הביצועים הכלכליים שלכן, אלא גם על אלמנטים של E, של S ושל G. ואת יודעת, המון חברות שאנחנו פוגשים בעצם שואלים אותנו את השאלה, אז מה, מחר בבוקר מגדל או הראל לא ישקיעו בחברות מסוימות? הם יפסיקו להשקיע בהם? ונכון, עכשיו זה רק תחילת הגל, אנחנו עוד לא יודעים מה תהיה התוצאה שלו, אבל אנחנו יודעים להגיד שחברה שרוצה להתקיים מכספי מממנים, תהיה חייבת לקחת בחשבון את השיקולים האלה, ובעצם להתנהל באופן אחראי, וגם לדווח עליהם למי ששם שם כסף. ולכן, מהפכת ה-ESG כבר כאן. יש פה בעצם פתח של עידן חדש. אנחנו רואים אפילו משרדי ממשלה מתעסקים בתחומים האלו. יש לנו את, כמובן, המשרד לנושאים אסטרטגיים ומנהל סחר חוץ ומשרד הכלכלה, שעושים עבודה מאוד משמעותית בתקופה האחרונה כדי בעצם לקדם את הנושא הזה בארץ. וביחד יש פה אפקט מצטבר. לחלוטין. וככל שיותר חברות יצטרפו לזה, כך גם המאמץ הלאומי של ההסברה הלאומית שלנו יגבר, כי אולי נראה לעולם ש... חברות בישראל עושות הרבה טוב, לא מעט טוב, אבל צריך להיפתח לזה ולהיות מוכנים בעצם לחשוף את העשייה הזאת ולהבין שזה השפה של העולם החדש. נכון. אז נשאלנו אם נוכל להביא דוגמאות לדרכים שבהן אחריות תאגידית באמת משתלמת לעסקים. אומרים לנו, אל דברו איתי בכללי, תראו לי למה אתן מתכוונות כשאתן אומרות תשואה עסקית לאחריות חברתית. אז כשאנחנו מדברים על הנושא הזה ודלויט העולמית חקרה את העניין, והיא בעצם הגדירה שישה מנועי צמיחה, כך היא הגדירה אותם, מנועי צמיחה, של חברה שקשורים בעצם ESG. הראשון והחשוב שבהם אולי זה ההון האנושי של החברה. בעצם, כמו שהזכרתי קודם, היום חברה שרוצה לגייס את בני הדורות הצעירים, היא לא תוכל יותר לא לעסוק בנושא הזה. המניע השני או האלמנט השני שלוקחים בחשבון במחקרים זה נושא החדשנות. מצאו בעצם קורולציה מאוד משמעותית בין ביצועי החברות בעולם של חדשנות, עד כמה החברה חדשנית, במקביל לכך שהיא חברה שמתנהלת באחריות. כלומר, שהפרמטרים של EIS והג'יבה מאוד חזקים. גישה להון, כמו שאמרנו, אין חברה צומחת בלי שהיא מקבלת מימון אפקטיבי וברגעים שהיא צריכה. היא מפוגשת את המשקיע רק ברגע שבו היא צריכה, מבלי שהיא ניהלה איתו דיאלוג אפקטיבי כאחד ממחזיקי העניין החשובים שלה, בעצם יהיה לה מאוד קשה לגייס הון, ו... שמענו לא מעט דוגמאות על הנפקות, ואתם יודעים, שוטפת ישראל, את הבורסה בישראל, גל הנפקות ענק, משתתפים בו לא רק משקיעים מוסדיים מישראל, משתתפים בו גם משקיעים מוסדיים מחול, ואותם משקיעים סירבו להשקיע בחברות ולקחת חלק בהנפקות, שלא הייתה לחברות האלה מדיניות סביבתית וחברתית. זה וואו, זה משהו שלא קרה כאן קודם. ניהול סיכונים, כבר הזכרנו אותו, ניהול סיכונים הוא אחד ממנועי הצמיחה של כל חברה. בתקופה הזו ש-ESG הופך להיות כל כך חשוב, החברות מכלילות כחלק מהמערך של ניהול הסיכונים שלהם, כחלק מה-ERM של הארגון, בעצם באופן מסודר את מדדי E, S ו-G וקובעים מדדי סיכון בעולמות האלה, זה לגמרי חלק מניהול סיכונים תקין של כל חברה, וניהול סיכונים תקין הוא אחד ממנועי הצמיחה של החברה. התייעלות תפעולית, גם בעולם הזה, ESG, חברה שמתנהלת באופן אחראי, בעצם מקדמת את היעילות התפעולית שלה. מספיק להזכיר כאן את נושא הכלכלה המעגלית, שבעצם מעודדת שמירה על הסביבה דרך שימוש בחומרים שהם ידידותיים לסביבה וגם מחזור,
ובידול, אין מה לעשות, בעולם שבו יש חברה א' וחברה ב' ובאחת מהן יש הסתכלות על המדדים האלה, והמדדים האלה מתנהלים באופן אפקטיבי, וה-ESG נמצא על שולחן ההנהלה, לא אצל עוזר של העוזר של העוזר של העוזר, שבסדר גמור, כמובן שהפעילות היא חשובה, אלא נמצא על שולחן ההנהלה, נלקח בחשבון באמת, ונמצא כחלק ממדידת הביצועים וכאסטרטגיה של הארגון, זה יוצר בידול לארגון. אותה חברה א' ששמה את זה על שולחן ההנהלה, נראית אחרת לגמרי, גם בתפיסת הלקוחות, גם בתפיסת המשקיעים. ובואי נראה כמה דוגמאות. לגמרי, אז אולי צריך להתחיל באמת בסוגיית הבידול, שאיתה סיכמנו קודם, כי בסופו של דבר מותגים יש מיליון, והיכולת שלנו להתבדל אל מול המתחרים שלנו תלויה בין היתר בטיקטים השונים שנבחר לצורך כך. אנחנו יכולים לקחת כמקרה מבחן את חברת סודסטרים, שעשתה מהלך מדהים לפני איזושהי תקופה, לייצר בעצם פרסומת, או למתג את עצמה כחברה שפועלת בעולמות החברתיים והסביבתיים במיוחד, ובכך היא בעצם בידלה את עצמה ממתחרים אחרים, שרק דיברו על המוצר שלהם או רק דיברו על המחיר. בניגוד לאסטרטגיות שיווקיות אחרות, היא בעצם לקחה על עצמה איזשהו טיקט, טיקט ירוק, טיקט חברתי, טיקט שמדבר, אני לא עושה רק בשביל עצמי, אני עושה גם בשבילכם. מחזיקי העניין שלי הם חשובים לי, ובסופו של דבר זה עבד. אנחנו יכולים לראות שלפי מנכ"ל החברה, הפרסומות האלו לא רק שמשכו תשומת לב מוגברת, אלא היו מהמוצלחות אי פעם. יצרו אימפקט אדיר. בסופו של דבר, להיות חברתי באמת ולהיות מסוגל לדבר על זה, יכול מאוד מאוד להשתלם לארגון. אנחנו רואים שיש שיקולים משמעותיים שבעצם מתווים את האופן שבו צרכנים מסתכלים על מותגים. וכל הנושא של אחריות ואתיקה, וכמובן פעילות סביבתית וחברתית, הופכים להיות שיקול מוביל בקבלת ההחלטה של צרכנים עם איזה מוצר, לאיזה מוצר הם רוצים לקנות ובאיזה מותג הם מאמינים. אם נדבר על ההון האנושי, שעליו כבר פירטנו קודם, אז כל הנושא של מותג המעביד הוא קריטי, בטח בתעשיות שבהן יש צורך בכוח אדם איכותי שקשה לגייס, קשה לשמר וכמובן קשה לפתח. אחריות תאגידית היא פשוט עוד כלי. היא יכולת לעשות משהו אקסטרה עבור העובד, שלא קשורה למשכורת, לא קשורה לתנאים, ואפילו לא תמיד קשורה לעבודה הנקודתית שהוא עושה באותו רגע. חברת מייקרוסופט למשל, שאנחנו יודעים כמה המותג מעביד שלה הוא חזק ומשמעותי, בעצם בוחרת לפעול בין היתר בעולמות האלה כדי לחזק את מותג המעביד שלה. אנחנו רואים לאורך השנים את השיפור הניכר בתהליך, ואנחנו רואים איך התוכניות שהם עושים בתחומים האלו מתוקשרות גם לעובדים פנימית, ובעצם באות לידי ביטוי בהקשר הזה. ו-90% מעובדי מייקרוסופט בעצם דיווחו על מחוברות גבוהה לארגון בזכות העשייה הזאת שנעשית, ומחוברות עובדים זה היום המדד המשמעותי שכל ארגון רוצה להשתייך אליו ולהיות באחוזים הגבוהים שלו. לגמרי. בואו נדבר על חדשנות. אחריות תאגידית יכולה להיות מנוע לחדשנות, כמו שאירנה הזכירה קודם. חברת יוניליבר, למשל, פיתחה איזשהו מוצר חדשני, ייחודי יש לומר, שבעצם סבון כלים, שדורש פחות שימוש במים על מנת להדיח את הכלים בבית. הדבר הזה נשמע כאילו פשוט, אבל בפועל הוא יכול לייצר חיסכון משמעותי במים. ובשווקים, שבהם יש מחסור משמעותי במשאב הזה, הייתה משמעות אדירה לתהליך הזה, כי בעצם היה גידול של 20% במחירות של המוצר, בדיוק בשווקים האלו. אנחנו יכולים לראות שארגונים שמשכילים להסתכל על צרכים סביבתיים וחברתיים, לנעוץ אותם, להבין איך הם יודעים לתת להם מענה, יכולים גם להרוויח מזה, כי בסוף, אם אני מייצרת מוצר שעונה לצורך אמיתי, צורך חברתי או סביבתי, של מחזקי העניין שלי, ובפרט ללקוחות שלי אכפת ממנו, אז אני יודעת להבטיח שיהיו לו מחירות גבוהות, תהיה לו דרישה. במובן הזה, זה מאפשר פעילות כלכלית שהיא הרבה יותר ברת קיימה ונכונה לטווח הארוך. וזה כמובן מחייב כל חברה להכיר מה מחזיקי העניין שלה רוצים וצריכים, ולא רק בקרב הלקוחות. בהחלט. גישה להון. הזכרנו את זה בעבר, ואנחנו לא יכולות להדגיש את זה מספיק. היום אין משקיע משמעותי בעולם שלא לוקח בחשבון פרמטרים של ESG, בעת קבלת ההחלטות על השקעה חדשה. ואנחנו יכולים לראות למשל, תאגיד מזון ברזילאי ענק, שבעוד שהיה לו דירוג אשראי בינוני עד נמוך באופן יחסי, בכל זאת הצליח להנפיק אגח, בוא נקרא לזה כמעט ירוק, אגח מעבר ירוק, ולהצליח לייצר עלויות מימון נמוכות
אולי אי פעם שהיו לחברה הזאת. אנחנו רק יכולים לראות פה שזה, אגח זה כמובן מכשיר אחד, כן? עולם של בונז הוא עצום ולא נוכל להיכנס עליו כרגע. אבל באופן כללי, היכולת לקרוץ למשקיעים ולהגיד להם, אני עושה משהו שאחרים לא עושים, שווה לכם להשקיע בי, וכך להפחית את עלויות המימון, מאפשר לארגונים שפועלים באופן אקטיבי כדי לקדם מטרות חברתיות וסביבתיות, לגשת להון שאו לא הייתה להם אפשרות לגייס לפני, או שעכשיו עלויות הגיוס הן כמובן טובות יותר עבורם. ניהול סיכונים, גם על זה דיברנו ארוכות, וגם פה אפשר שהערכות מאוד מאוד משמעותיות על כך שסיכוני הסביבה והאקלים יכולים להגיע לטריליון דולר עבור חברות, ואפשר כמובן לדבר על זה ארוכות. אני רוצה להזכיר את וולס פארגו, שעלו לכותרות דווקא בנסיבות פחות מסמכות לפני מספר שנים עקב הפרות ציות מרובות. אחד התהליכים המשמעותיים שהארגון הזה עשה פנימית, היה לעדכן ולחדש את כל מערך האחריות התאגידית שלו מתוך הבנה עמוקה, שאם הוא לא יעשה בדק בית רציני, הוא פשוט לא ישרוד. ובאמת, אחת הטקטיקות המשמעותיות שהוא השתמש בהן, הייתה לייצר פעילויות ולדברר אותן למחזיקי העניין שלו, על מנת לשקם ולו במעט את המוניטין שניצר לו. וכמובן, התייעלות תפעולית. היכולת של ארגון לחסוך במשאבים, ובפרט במשאבים תפעוליים, על ידי כך שהוא ידאג יותר לסביבה, היא אדירה. אפשר לראות את 3M, למשל, שבמשך השנים האחרונות חסכה 2.2 מיליארד דולר בעלויות תפעוליות, בשל תוכנית או בשל סדרה תוכניות להתייעלות סביבתית תפעולית, שאפשרו לה גם לייצר אימפקט חיובי על הסביבה, או ליתר דיוק, להפחית אימפקט שלילי על הסביבה, וגם לייצר אימפקט כלכלי חיובי על הארגון, ובכך לחסוך עלויות משמעותיות שחברה עצומה כמו 3M נדרשת אליהם במהלך העסקים הרגיל שלה. נועם, דיברנו המון והרחבנו, אני חושבת, בסוגיות ומשמעותיות והנקודות העיקריות של ESG. והשאלה שנשאלת, אולי שתי שאלות מרכזיות שכל מי שצופה בנו עכשיו רוצה לדעת. השאלה הראשונה, מתי להתחיל? והאם זה כבר עכשיו, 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 מפעילים את הסטופר? מתי? האם לחכות לאחרים? האם לראות מה קורה לאחרים? ומי בארגון צריך לעסוק בזה? שאלה מעולה, ויכן נמצאת על שולחנו של כל מנכ״ל שרואה את עצמו כפעיל בתחומים האלו לאחרונה. אני אענה עליהן בנפרד, אני אתחיל ואגיד שכמובן שלהתחיל עכשיו. ארגונים שרוצים לראות את עצמם כמסתרכים אחרי המתחרים שלהם, כמחכים לרגולטור שיגיד להם מה לעשות, או כמחכים לחרם צרכנים הבא, יכולים להמתין. הם יכולים להמתין 5, 10, 15 ו-20 שנה, וכנראה שלא יקרה להם כלום, כי עד שהרגולציה תהיה נשכנית מספיק, ייקח זמן, ייקחו שנים. אבל ארגונים שרוצים להיות מובילי שוק, ארגונים שרוצים באמת לייצר קשר עמוק עם מחזיקי העניין שלהם, שרוצים להיות above compliance, שרוצים להקדים את הרגולטור, שרוצים להיות ראשונים בתחומם. וליצור בידול. ליצור בידול כמובן. כל היתרונות שדיברנו עליהם קודם, צריכים להתחיל למעשה לא היום, הם צריכים להתחיל אתמול. התקופה שאחרי הקורונה תהיה התקופה להיכנס לתחום הזה בה. משתי סיבות. פעם אחת, כי תקופת הקורונה הראתה לציבור הרחב את החשיבות של הפעילות העסקית בהקשרים חברתיים וסביבתיים. בין אם זה העבודה מרחוק, שהיו לה השלכות משמעותיות על הסביבה, ובין אם זה סוגיות חברתיות שרק הלכו והחריפו בתקופת הקורונה, והשוק העסקי היה יכול לקחת חלק בהן, ואגב, גם לקח בארץ ובעולם. אז ככל שארגון רוצה לראות את עצמו כמוביל, זה הזמן להתחיל. ובהקשר לשאלה של מי בארגון צריך לעסוק בפעילות הזאת, אז קודם כל, התשובה הפשוטה היא כל הארגון. אבל התשובה היותר ממוקדת זה שבעצם אם הדבר הזה לא ינחת על שולחן ההנהלה כחלק מהישיבות השותפות, בממשק עם הדירקטוריון, אם לא תיקבע על ידי הדירקטוריון מדיניות, אם הדירקטוריון בכלל לא יעסוק כחלק מהתוויית האסטרטגיה שלו, ביום-יום, בתפקיד המרכזי שלו, בסוגיות האלה, שהם בעצם אלה שמבדעות שהארגון הזה ישרוד, ומה אם לא, זה תפקיד הדירקטורים בארגון. בעצם לשמור ולוודא שהארגון יתקיים כאן גם בעוד 100 שנה. ומעבר לזה? מכל הסוגיות בעולם שאפשר לעסוק בהן, בסופו של דבר, ההנהלה הזו שתחליט איך הדבר הזה הולך להיראות, כמובן בהתייעצות עם מחזיקי העניין שלה, אתם לא לבד בעולם, והיכולת בעצם של הארגון להיות מאוד מדויק, להחליט מהי אותה מטרה שאני רוצה לקדם, ואיך אני יכול להשתמש באחריות תאגידית כדי לקדם את המטרה הזאת. זאת הגישה שלנו, אנחנו מציעים אותה לכם,
אנחנו מציעים לחשוב מה אתם רוצים להשיג, וכמובן לפעול כדי לייצר ערך משותף לכם ולמחזיקי העניין שלכם, לקדם מטרות חברתיות וסביבתיות, לקדם את הארגון מבחינה כלכלית, ולאפשר לכל הדבר הזה להתקיים לאורך זמן. אנחנו מודות לכם מאוד על ההקשבה.